פרשת נפגעי אלימה. גם אנחנו אחראים. גם אנחנו יכולים לסייר, לפקוח עין, לדווח על כל חשד נפגעי אפשרי. גם אנחנו, אני, אמא שלך, אחותך, עלולות להיות קורבנות לאלימות. זה לראות מה אנחנו יכולים לעשות, למי אנחנו יכולים לפנות, מה קורה כשאני רואה משהו שהוא לא בסדר. תסתכלו, תשמעו, תתקשרו למשטרה, מקסימום יגיעו את העניין. אל תתביישו, תגידו זה לא בעיה שלי, כי כשזה יקרה אצלכם, זה לא יהיה בעיה שלהם. אני מזמינה אתכם לעיין בשילוט שמסביב, מחוץ לבית הספר. לקרוא ולהזדעזע בעולמותיהם של אנשים שנגדעו באכזריות. אני מזמינה אתכם לקחת סרטים ורודים כסמל המאבק. אני מזמינה אתכם לקבל פתקים המפעילים את פרטי הקריאה לעזרה. לא מרימים ידיים.